הרגשתי את הפעימות לב. טוב. זה גם חזק. מה זה? וזה לקח כמה דקות. אמרתי, טוב, אולי אני אזוז. התיישבתי. שמעתי עוד את הפעימות לב, אחר כך לא שמעתי אותן יותר. ואחר כך עלתה לי מחשבה שאם אני שקט, והשקט הזה הוא מעבר לגוף שלי, אז הוא מעבר לגוף של כל אחד מהנוכחים. כאילו המחשבות מפוצצות להם איפה שהוא. אבל כולנו באיזשהו מרחב אחד. אפשר להגיד שזה שדה של נוכחות, שדה של מודעות שלא זז ולא משתנה. באותו שדה המחשבה מופיעה ונעלמת. ובגלל שיש אני שמדמיין שהוא נפרד, אז המחשבות נראות אישיות. רק המחשבות הן לא דבר אישי. אחר כך אני לא ראיתי את את הגוף. לא היה גוף. לא, כאילו משהו אחר. לא, לא גוף. אני כבר לא זוכרת מתי ראיתי מה, אבל באיזשהו שלב ראיתי כל אחד מהנוכחים על מצע של כלום, כאילו במעגל כזה. זה אומר, זה שאלה, העיניים ראו ללא פרשנות או פירשת את זה? לא, לא פירשתי. אוקיי, זה חופש. כשהעיניים רואות ללא חלוקה, בעצם אין תודעה שמחלקת שום דבר. זה לא שאובייקטים נעלמים, החוויה זה, יש רק את עצמך שלא זז ולא משתנה. החוויה. זה יכול להיות גם עכשיו. שקט. גם התודעה אז לא אקטיבית, היא לא מקרינה כלום. והחפצים לא נעלמים, רק אין מחשבות על החפצים. זה תודעה חופשית. משוחררת. באותו רגע.